שלום, לאן היום, דביר? היום לדעתי קיבלתי בני ברק. העמותה בנתה את זה ככה, הרעיון הוא שזה יהיה הכי אנונימי שאפשר, אבל בסוף יש מישהו שבא לחלק ורואה את השם על הדלת, לפעמים זה שם שאתה מבין שאתה לאן הגעת. חנוכה, חנוכה. דביר בנדק מתנדב בכל שבוע לחלק מזון מתרומות לאנשי התעשייה בכל הארץ. ויש הרבה כאלה, נכון? המון כאלה. המון. אני אפילו לא שואל כל פעם שאני בא כמה ארגזים כאלה מחולקים בשבוע, כי זה בטח יעשה לי מאוד רע. הכרסתם ענף בסיכון כמו כל מדינות העולם? תתמכו. תפצו את האנשים. תחזירו לנו את המשכורת שלכם שאתם תשלמו על האוכל הזה, לא אנחנו. לגמרי. אנחנו צריכים לדאוג לחברים שלנו. אין עבודה, אין תרבות. אני לא תשמע אותי צועק, פתחו את התיאטרון. לא מעניין אותי, התיאטרון שיסרף. באמת שיסרף. הייתי שורף, אם הייתי יושב ראש האיגוד היום, והיה נשרף גם, כי לא צריך אותו, נכון? אבל תעזרו לאנשים, תקפלו באנשים. מי? לבזבז כסף על יחסי ציבור עכשיו בשביל לפתוח את התיאטרון, בשביל בדיקות של רבע שעה בחוץ, בשביל להכניס אנשים שלא יבואו בכל מקרה? שהתיאטרון יישרף, ממש יישרף, נבנה אותו מחדש, בינתיים אנשים כאילו צריכים לאכול, זה הכל. זה מטורף שיש כל כך הרבה אנשים מהתעשייה שלנו, עם כל הגאווה האישית והמקצועית, שהעזו להירשם ולהגיד אני צריך עזרה באוכל. טונות של מזון, עשרות מתנדבים בחלוקת המזון של פעימת הלב לאנשי תעשיית הבידור. אבל עם ההתארכות של המשבר, הקופה כבר מתרוקנת, כי כמה כבר אפשר לבקש טובות? את ה-25 שנה מפיק אירועים, שאתה יוצר לעצמך קשרים, שאתה אומר, אני אנצל את זה בזמן הנכון. פתאום אתה רואה שאתה מבזבז את כל הכדורים שלך במחסנית, על טובות שהן לא קשורים אליך, הן טובות לאחרים. הילדה שלי מסתובבת פה. אתה יודע מה היא אמרה לי? השבוע, אבא, אני גאה בך. היא גאה בי כי אני עושה את זה לא בשביל עצמי. היא גאה בי כי אני עושה את זה בשביל אחרים, ואני רוצה שזה מה שהם ילמדו. פשוט אנשים איבדו את זה. ג'ני הייתה מתעמלת בנבחרת ישראל, אחר כך הופיעה כרקדנית על הבימות הגדולות בארץ ובעולם. כמה זמן אני לא עובדת? 8 חודשים. אני חושבת שאפילו קצת יותר. היא לא חיכתה למשבר שיגמר, ובלי להתבייש, מצאה עבודה כמלקטת בסופרמרקט. היו ימים שעבדתי 14 שעות ביום, בין 12 ל-14 שעות ביום, בשביל להרוויח את הסכום שייתן לי לשלם שכר דירה. כשאני באתי לעבוד בסופר ורציתי לשתות, אמרו לי, צריכה לקנות מים. ולא היה לי כסף לזה. פה זה נחת עליי, הבנתי שאין לי כסף לחנייה לצאת מהחנייה שחניתי של הסופר, ואין לי כסף לקנות מים. הגוף האתלטי לא רגיל למסעות כבדים של שישיות מים. אחרי כמה חודשים נפצעה ג'ניה, ומאז אין הכנסה. מזל שיש את העמותה שעוזרת לה בסלי מזון. היא מקבלת חבילות. מפעימת הלב. מה החשש הכי גדול שלך? החשש הכי גדול שהבן שלי פגע. הוא רואה את הארגז הזה שמגיע. הוא יודע שלא צריך להתבייש בארגז הזה. אני חושבת שהבושה היא לא שלי. אני חושבת שהבושה היא ברורה מאוד. יש לנו ממשלה שלא מתפקדת בשום צורה. כמו כל הארגזים, גם הארגז הזה בלי שם עליו, יוצא הפעם לאשקלון. רק תתני לי את הכתובת. עוד ארגז יוצא לעוד איש תעשייה שמתקשה לשרוד. חסכנו את השליחות לאשקלון, כי במילא אנחנו אמורים לפגוש בפיני, שיושב בבית כבר 8 חודשים. פיני! איפה אתה? כולן. חודשים הדברים האלה לא יצאו לעבודה. דבר כזה שנקנה בלא מעט כסף. כל מאובק, כמה שאני אנקה. פשוט עומד וזה אומר, הולך לאבדון. הבייבי של פיני נקרא כל במה, הגברה ותאורה לאומנים ולאירועים גדולים. מאז שהכל נדם, הציוד מעלה אבק ואין קול ששומע אותו. פרט לעמותות ולאנשים טובים. יש לי 5 בנות שאני מגדל לבד. למזלי, מקבל גם עזרה מחברים מפעימות הלב. לא קל. מה עושה לך? מה עובר לך בראש, פיני, שאתה רואה את זה ככה? שברון לב, מחשבות
אמרתי, אני דוחה אותם ברגע שהן עולות, אני פשוט מחליף מחשבה ומהר. לכן גם עלה המחשבה הזו, כן, להמיס את כל הדבר הזה, לשרוף אותו בקירת הממשלה, אולי אני אעצר 24 שעות, אז אני יודע שזרקתי את הכל, כי מי ייקח את זה היום? מי יודע מתי יעבור המשבר הזה בכלל? מי יודע עוד יותר מתי יתייחסו לאנשים כמונו? פה הבנות לומדות למבחן בגרות בהיסטוריה. פה כרגע יש זום. גם פה, בחדר הזה, יש הכנה הגדולה שלי לומדת מהנדסת, זו הגדולה. אנחנו פשוט פחות מבקשות, מרידה ציפיות, כי ברור, אבל זו תקופה קשה. זה נניח עכשיו שאני צריכה להוציא רישיון נהיגה, ואני כאילו משלמת את זה בעצמי מכסף שאני עבדתי וחסכתי באזור, מאזור כיתה ט'. אני מוכן להציג לפני כל אדם שיש, בין אם זה חבר כנסת, בין אם זה שר, שיסיטו את וילון הרכב, שירדו אל הרחוב, שיבואו לנו מול העיניים. אני מוכן להציג בפניו את החשבון בנק שלי, את ההלוואות שרק הולכות ומתעצמות, אני מוכן להביא לו כל ניירת, אין לי שקל תוכנית חיסכון, זה הגיוני? בסלון ראיתי הקדשה עם תמונה לאימא שנעדרת מהצילומים, אז שאלתי בעדינות. אז מה אתה בעצם גרוש, פיני? לא רציתי כל כך להכאיב לך. אותו בוקר עצוב לפני 3 שנים, הייתה לי מסיבת פרידה מאוד כואבת מאשתי, תוך חצי שעה. היא קיבלה דום לב. וואו. היא ישבה כאן, נכנסה להתקלח, נכנסה לחדר השינה, והצעדים האחרונים שלה זה היו עד לכיסא הזה. הבטחתי לבנות שהיא מה, אני תמיד אהיה שם בשבילה. וככה זה עד היום. לכן כשדיברת על הבנות זה היה חשוב לך, הדבר הכי חשוב. אמרת לי, זה החשש שלי. ברור, אמרתי שבעצם זה הדבר העיקרי שלי בחיים, זה... זה האהבה שלי, זה מה שנותן לי את הכוח. אם לא יכול מאוד להיות ש... אם לא הבנות יכול מאוד להיות שהייתי במקום אחר היום.